אהלן, בוקר טוב. יום שישי הגיע, אנחנו מתחילים תקשור חדש נוסף לשבוע הקרוב, לימים האלה, שכמובן, כמו כל תקשור יכול להיות רלוונטי בכל נקודת זמן שהיא, אנחנו חיים על רצף זמן ליניארי, אבל גם לא. אז כשאתם מתחברים למסר, זה מתאים לכם בזמן שאתם מתחברים אליו. אני רוצה גם לספר לכם, להזמין אתכם להצטרף לקורס אונליין שאני פותח ביום ראשון הקרוב, 14 לאוגוסט, להיות בעלי הבית. קורס מתוקשר של 6 מפגשים שהוא כולו אונליין, שבו תואר הולכים ללמד את נקודת המבט שלהם על אחריות אישית ועל יצירת מציאות, ועל איך הדברים בעצם עובדים. אז הם מדברים על בעלות בית כל השנים, ובעבר העברנו כמה פעמים את הקורס הזה בפורמט אחר, פיזי, והפעם אנחנו עוברים לאונליין, עושים אותו באופן שמתאים לא רק מבחינה טכנולוגית, אלא גם מבחינת התוכן, לאתגרים שאנחנו מתמודדים איתם בשנים האלה, ולאופן שבו אנחנו יכולים להשתמש במה שעומד לרשותנו, בתוכנו ובחיים בכלל, כדי ליצור לעצמנו חיים יותר טובים. אז אם זה מסקרן אתכם, אתם יכולים להיכנס לדף המידע שיש באתר שלי, יש לינק בדברי ההסבר של הסרטון, אני אקח אתכם לדף מידע, שם פירוט מלא של מה יהיה בקורס, ואפשרות להצטרף. זהו, עכשיו כמה שניות שלי של התארגנות בתוך מדיטציה, ותואר התחילו לדבר. אם כך שלום, אם ככה, אנו מתחילים. מפגש נוסף בדרך זו באמצעי זה, לומר מספר מילים ביחס למי שאתם. במסר קודם דיברנו על 4 דברים שאתם יכולים לעשות ולזכור ולדעת כדי לעזור לעצמכם עם אתגרים שונים שאתם מתמודדים איתם. הפעם אנו מבקשים להרחיב מסר זה וגם לומר, עזרו אחד לשנייה. עזרו לבני אדם נוספים באותה מידה שאתם עוזרים לעצמכם, ותנו לבני אדם לעזור לכם. אנו מודעים לכך שהאמון בין בני אדם פגוע, ולא פעם בני אדם משתמשים בכוח שלהם, אשר נובע מקרבה ואינטימיות באופן שפוגע ולא באופן שיוצר ומרפא. אנו מודעים לפיכך לקושי ולפחד וגם לאמת שלפיה אתם אינכם יכולים בהכרח לעזר בכל אחד, ועליכם בהחלט לבחור ממי לבקש עזרה וגם לבחור למי לעזור. זה בהחלט נכון. אנחנו רוצים לומר שאל תימנעו מזה באופן מוחלט, והפרשו לעצמכם יותר מכפי שאתם רגילים לקבל עזרה ולתת עזרה. הרחיבו את הגבול שבתוכו אתם רגילים לחיות, גבול שנועד להגן עליכם, אך יוצר מצוקה באופן שאינכם רואים. שכן כדי לחיות בתוך גבול זה של הגנה, אתם מצמצמים את הצורך שלכם. אתם יוצרים מחנק פנימי. והמחנק יוצר קושי ובעיות שונות. בעיות שמחייבות אתכם בשלבים יותר מאוחרים לקבל עזרה, גם אם אינכם לגמרי רוצים בכך. אנו מציעים שאפשר ליצור שינוי ולהרחיב את הגבול באופן מודע, באופן יזום. לתת יותר, לקבל יותר, מתוך הקשבה לעצמכם, מתוך בחירה, מתוך בחינה של אפשרויות, לא מתוך עיוורון או התעלמות ממציאות פנימית או חיצונית. תקשיבו לעצמכם ומתוך זה עשו את הבחירות שלכם. למי לתת עזרה, ממי לבקש עזרה, בהחלט. אך הרחיבו את הגבולות,
אתם נמצאים בזמנים שבהם יותר ויותר בני אדם זקוקים לעזרה, ויותר ויותר בני אדם מאבדים אמון בבני אדם אחרים. שתי תנועות מנוגדות אשר מגבירות קושי שיש לבני אדם עם עצמם ואחד עם השני. אנו מציעים לכם להרחיב את הגבולות, להיפתח יותר באופן שמתאים לכם, כדי להקל על עצמכם, כדי לעזור ליצור הקלה בעולם הזה של בני אדם, כדי לגלות שאפשר לסמוך, שאפשר לבטוח בעצמכם וגם בעולם. אז זו ההצעה שלנו לזמן זה. שמחנו? אם כך שלא. כנראה שלא סתם אמרתי בתחילת הסרטון הזה שתקשורים הם על זמניים, כי המסר הזה הוא דוגמה מצוינת לעל זמניות של תקשור, הצורך שלנו בעזרה והאתגר שיש עם הצורך הזה. רלוונטי תמיד. זה לא, בהחלט לא מוגבל לנקודת הזמן הזו. זהו, מקווה שזה עוזר לכם. אשמח לראות אתכם בקורס שנפתח ביום ראשון. אני מזכיר, בדברי ההסבר של הסרטון יש לינק לדף המידע עם כל הפרטים. על להיות בעלי הבית. זהו, ניפגש בהמשך הדרך. תודה רבה. ביי ביי.